רגע, זה נסיעה ריקה, זכרתי. למשל, יש כאן טלפון, או אני נוריד, יש טלפון, יש מנוע, יש גם קלפים לבנים, אבל זה לא משנה, מטריה, מדורה וכו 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 וכו, טאב. עכשיו, כל קלף כזה, במאחורה שלו, יש המון המון צורות, כשאתה רואה את הטאב? איפה הטאב נמצא פה? טאב נחץ. באמצע. אנחנו אוהבים את זה. ואם אני אקח, נגיד, בואי גם את תראי, נגיד המעטפה, אני אהפוך, יש שם לנו צורות, רואה את המעטפה? איפה היא? באמצע. תמיד הצורה תהיה באמצע, בסדר? זה שתדעו. מה שאני רוצה שתעשו, כל אחד יקבל בערך חצי חבילה, אתם מדפדפים, רגע שנייה, אני מראה לכם רק שתראו איך, אתם תצטרכו לבחור צורה, אבל איך תבחרו צורה, אתם תדפדפו, נגיד, עכשיו בחרתי צורה, טוב? אני אהפוך את הצורה, אני אשאיר אותה פה צמוד, ואני אתחיל להגיד, להקריא שמות, להקריא כל מיני צורות שיש כאן, כל את הצורה שלי. אתה רואה לי מה הצורה? לפי הסדר? לא, לא כאן אחראי. פשוט? אז תראו, אני אעשה ככה, נגיד כל אחד בערך חצי חבילה, זה נראה לי ככה בערך חצי, כך, תתחילו לדפדף. לדפדף. אבל תעמוד לידה, תעמוד לידה, כי אני לא רוצה לראות מה אתה בוחר. תעמוד לידה, תדפדף, תמצא קלף של... לא להסתכל אחד בשני? זה לא משנה, כי קודם כל אני עושה איתכם, ואז אתם תעשו אחד עם השני. אז תעשו. לא עוקבים, תסביר להם, הם צריכים, הם לא עוקבים. אז תקשיבו, תקשיבו. הם כל הכי צריכים. כי אתם לא בשקט. הפכת את הקלף? אנחנו עם מערכת זמן. עכשיו יש המון המון צורות. אלו, גם אני רוצה אחר כך במה. יש לי בשבילך משהו אחר כך ספיישל. אפשר להחליף? כן, תחליף קלף, אין בעיה. תחליפי, תגידי כשאת זה. נפלת את זה קרצינות? אתה רואה איתי אשר יצא והחצה בו עזבו אותי, תשווה בי לבדו אותך. אני נותן להם את הזמן שלהם, שלא יגידו אחר כך. רגע, עכשיו הקלף הפוך, המון המון צורות לעשות שם באמצע. מה שאנחנו עושים זה דבר הבא. ליאור, את הולכת להקריא צורות בצורה רנדומלית, ואנחנו ננסה לגלות מה הקלף... אנחנו הולכים לגלות מה הקלף של ליאור. ליאור, את מוכנה לזה? שוב, את רואה המון צורות, והצורה שער באמצע, נכון? כן. תתחילי... רגע, אני בצורה רנדומלית אומרת? כן, כי תגידי לפי הסדר זה באמצע, זה לא באמצע. אז תגידי בכל רם. הליקופטר... זה היה, מה זה איתי? זה ההליקופטר הכי איתי בעולם יצא לה. אוטו... אוטו... גולגולת... עטב... עצרי. את כבר אמרת את זה שלה. מה שקורה זה שבהתחלה אין דבר כזה באמת קריאת מחשבות, יש קריאת שפת גוף ויש תוצאי חשיבה. עכשיו, בדרך כלל מקריאים אות השלישי, אות הרביעי, בקשר זה היה השלישי הארוך. מה אמרת? גולגולת? את גולגולת? טו, תראי. טו! אתה מוכן? אותי לא תעלה. אוקיי, רגע, עוד פעם אני שואל. שנייה, יאללה, עוד פעם אני שואל. המון צורות והצורה שלך באמצע? אותי הוא לא עולה. תחשב שתעשה את זה. עוד פעם, הצורה שלך באמצע? אולי דעת אפילו. המון צורות והצורה שלך באמצע? כן. תתחיל להגיד צורות באופן עקרי בקול רם. מספריים. אוקיי. טלפון. כן. מכונית. כן. הליקופטר. חולם שיהיה לו. מנורה. אבא וילד הולכים לעבודה. בדיוק, אבא שלו. רגעות. אבא וילד הולכים לעבודה. קל. אבא וילד הולכים לעבודה. רגע, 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 רגע. אבל, שנייה. רגע, לא, כרגע אפשר. אמרתי שזה יותר מרשים. זה אבא וילד, זה אבא וילד. יפה, אפילו בן קלט, זה קילומטר. אבל אנחנו עושים פה בנייה, למה? לא, זה לא מה שאני בחרתי, זה, רגע, שנייה, זה... אז רגע, תראו מה אנחנו עושים. אנחנו עכשיו הולכים לקחת איזה עוד צעד קדימה. איך קוראים לצורה הזאת? הולכי רגל. מה זה היה? רואים שלא עשית תיאוריה, לינה הייתה צריכה. איפה זה? הנה, זה זהות ילדים בדרך. תביא לי כמו שקיעה. אבל תקשיבו, אני רק אקח את זה עוד צעד קדימה. זה אומר שעכשיו אני אביא לכל אחד חצי חבילה, ליאור מקשיבה? תופסת מרימה בחצי, עוד מצמידה לבטן. זה אומר שלא רק שאני לא יכול לדעת מה יש שם, אפילו את לא יודעת מה יש. לא זה. במקרה הזה יצא לי פרפר. אבל אם אני אעשה עוד פעם, אבל זה תמיד באמצע. זה תמיד הצורה שבאמצע. איך, מה הצורה שעכשיו לקחתי? הליקופטר. לא, סתיו. אוקיי, לקחת כמה. בסדר? עוד פעם אני עושה את ההדגמה.
אני מביא לכם, אתם פותחים, הופ, מצמידים, מה הצורה שלי? אה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני גם לא יודע, כי זה יש בפנים הרבה. זה יוצא, תראה מה יצא לי. אבא וילד הולכים לעבודה. אבא וילד הולכים לעבודה, בסדר? ו, אבל פה, למה אני אומר שתצמידו ולא תסתכלו? כי אני חושב שגם אתם לא תראו את הצורה אחת של השני, בסדר? אז, עוד פעם, כמו מקודם, כל אחד בערך חצי חבילה. אז, תחתור בערך חצי, תצמיד לבטן. לא להסתכל. ליאור, בערך חצי עשמי לבטן. שמי, שמי, שמי. חברים. די, תתרצו, עושים לכם הופכה. חברים, כשאני מסתובב, כל אחד מציץ בקלף שלו. תודה רבה. אתם לא מציצים אחד בקלף של השני. אז ממש אני מסתובב בדיוק לשנייה, ומסתובב חזק. כן, רק את שלך. יכול להסתכל שם, מוכנים? אני מסתובב, תציצו. אני מסתובב חזרה. אתה יודע מה הקלף שלך? כן. מה? סתם, אל תגיד לי. את יודעת מה הקלף שלך? תניח. לא לפה. תקשיבו מה אנחנו עכשיו עושים. אתה, תחזיק. אתה מקריא את הצורות שאתה רואה ואתה מעביר, אני אגיד לך עוד יש. ואנחנו מנסים לגלות את הצורה של ליאור. שניר מקריא ומגיע את הצורה של ליאור. אז תקריא את הצורה. מנורה. כשאני עושה קלק, תעבור. פרפר. איך? פרפר. קליק, תעבור. כף יד. ליאור, איתנו? הוא מכיר, אנחנו עושים לגלות את הצורה של ליאור. כן. דגל ארצות הברית. רגע, רגע, אבל היא לא איתנו, היא לא איתנו. אני איתכם, אני קשובה, אני יכולה לעשות כמה דברים. טוב. דגל ארצות הברית. נקסט. אונייה. נקסט. מפתח. נקסט. מספריים. נקסט. מעטפה. עצור! מעטפה. היא הרימה גבות בקרה, את רגשת את זה שעשית? את הפרצוף שעשית? זה מעטפה? טוב! אבל רגע, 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 רגע. תעשו החלפה. אותי לא תגלה. או, יפה. עכשיו... אז רגע, יפה. אז עכשיו... אני רוצה להגיד לכם מה השלב הבא. אין מצב שהוא עולה עליי. זה לא אני. נכון, הוא לא עולה עליי. תקשיבו, תקשיבו, תקשיבו. חברים, חברים, אנחנו הולכים את זה צעד אחד קדימה. חברים, אנחנו הולכים את זה צעד אחד קדימה עכשיו. למה? מה שעשינו, קודם כל באו אליי שניים שכבר אני מרגיש שיש ביניכם חיבור חזק. מה הקשר ביניכם דרך אגב? אחי, אוקיי, זה מסביר, עכשיו הכירו. עכשיו, מה שעשיתי, העליתי את שניהם על אותו גל חשיבה, על אותו גל חשיבה. זה אומר שבהתחלה שניכם עשיתם את אותה הפעולה, אחר כך שניר, אתה עשית את הפעולה בשביל ליאור, עכשיו ליאור, את הולכת לעשות את הפעולה בשביל שניר, אבל את לא הולכת לדבר. את זוכרת את הצורה שלך? 100%. אני רוצה שרק בראש תגיד את הצורה ותשדר אותה לליאור. ליאור, קחי את הקלפים. תהיה איזה, ליאור, את התורה שאת רואה, את לא מדברת, את רק חושבת עליה, בסדר? ורגע, אני משדר לה. אתה משדר לה, אני אשב כאן, כשאני לא אתערב, וכשאני עושה ככה, קליק, תעברי קלף, תעברי קלף, ותשדרי לסניר את הקלף הבא שאת רואה. ואני עושה קליק, תעברי. כן, כן. רגע, אתם תראו שכשהם יגיעו לקלף, משהו יקרה. מוכנה? קליק. אתם מפריעים לנו. מפריעים לשידור. מה? כמו בדרגון בול. עצרי, עצרו רגע, עצרו, עצרו, עצרו. קודם כל, קודם כל, שוב, היא לא יודעת מה הקלף שלו, הוא לא יודע מה היא רואה, אבל ראיתם שהיא עשתה עוד פעם ככה כמו מקודם עם העיניים? רגע, תסתובב רגע. תראי לכולם על מה עצרת. תגיד לכולם בכל רם על מה אתה חושב. תראי, תראי, תראי. אני בחרתי? מסוק. די, תסתובב. הם גדולים, הם גדולים, הם גדולים. הם גדולים, הם גדולים, הם גדולים.